לכולם, השם ישמרכם ויחייכם, ברוכים הבאים. נלמד היום בעזרת השם יתברך את הסגולות הטובות שיש לנו בראש השנה. יום קדוש, יום נפלא, יום שמסוגל לישועות וגזירות טובות. כתבו הפוסקים ונוהגים שכל אחד אומר לחברו לשנה טובה תיכתב. כל אחד בעזרת השם יתברך בלילה בשעה שמסיימים את התפילה, יוצאים מבית הכנסת, יקפידו כל אחד ואחד לברך איש את רעהו לשנה טובה תיכתבו ותיחתמו. כל אחד, הבעל יברך את אשתו והאישה תברך את בעלה וההורים יברכו את הילדים וגם הילדים יברכו את ההורים שלהם. כל אחד יקפיד לקבל כמה שיותר ברכות. לשנה טובה תיכתבו ותיחתמו. גם המתפללים בבית הכנסת, כל אחד יברך את חברו, ומה יאמר לו? לשנה טובה תיכתבו ותיחתמו. יש בברכות האלו מעלה גדולה מאוד, והיא מסוגלת. אדם שמברך את חברו וגם הוא צריך לאותו דבר, הקדוש ברוך הוא מברך אותו קודם. כמו שרבותינו אומרים, כל המתפלל על חברו והוא צריך את אותו הדבר, הוא נענה תחילה. איפה יש לנו ראיה שכל מי שמתפלל על חברו והוא צריך את אותו הדבר, הוא נענה תחילה? התורה מספרת לנו על שרה אימנו שהייתה עקרה, והיא מאוד מאוד רצתה להוליד בן, ולפני שהיא ילדה כתוב שהקדוש ברוך הוא העניש את אבימלך. הוא העניש אותו בעונש שכל בני ביתו של אבימלך לא יכלו להוליד, כיוון שהוא רצה לתמות את שרה והוא חשב שהיא רווקה, והוא חמד אותה והיא הרעשת איש, והיא הייתה אישה יפת תואר ויפת מראה, שרה אימנו. כיוון שהיא הייתה עקרה ורצתה מאוד מאוד להוליד בן, בינתיים אין לה ילדים, אז מה עשה אברהם אבינו? כתוב שהוא התפלל בעד אבימלך. אברהם אבינו התפלל בעד אבימלך ומיד כתוב והשם פקד את שרה. מכאן לומדים שכל מי שצריך משהו מסוים והוא מברך את חברו, מברך את חברו, את אותו הדבר שהוא מברך הוא יקבל קודם, הוא יקבל קודם. לכן מי לא זקוק לשנה טובה שניכתב וניחתם? כולנו זקוקים. אז בשביל זה נרבה לברך בראש השנה איש את רעהו לשנה טובה תיכתבו ותיחתמו. ואם יכול לקבל ברכה מרבותיו בראש השנה, יש לזה מעלה גדולה מאוד, כי הברכה של הצדיק בראש השנה יש לה חוזק, יש לה תוקף, היא יכולה להושיע את האדם. מילים שאדם מוציא, כמו שיש כוח לקללה, חס ושלום, שאדם מקלל את חברו או את עצמו, כך יש כוח בברכה שאדם מברך את חברו וחברו מברך אותו. לכן סגולה גדולה, עצומה ונפלאה להרבות בברכות הגדולים את הקטנים, וגם הקטנים יברכו את הגדולים. תגיד לילד שלך, אומנם הוא ילד קטן,
אבל תגיד לו שגם הוא יברך אותך. תגיד לו, בני, תברך אותי, תברך את אבא. מה אני אגיד לך, אבא? תגיד, שנה טובה תיכתב ותיחתם. וגם הבן יגיד לאמו, אמא, לשנה טובה תיכתבי ותיחתמי. אל לזלזל בברכות של הקטנים. הרי אנחנו רואים מה שהגמרא אומרת, שהקדוש ברוך הוא אמר לרבי ישמעאל בן אלישע, כהן גדול, ישמעאל בני ברכני. מה קרה כאן? הקדוש ברוך הוא אומר לרבי ישמעאל כהן גדול, ישמעאל בני ברכני. הקדוש ברוך הוא הכל יכול, כל הברכות שייכים לו. ברוך אתה השם, ברוך הקדוש ברוך הוא מקור הברכות. והוא אומר לרבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול, שנכנס להכתיר כתובת לפני ולפנים, אומר לו, ישמעאל בני ברכני, ברכני. אז הנה גם הגדול מבקש ברכה מהקטן. הגדול זה הקדוש ברוך הוא, הוא מבקש ברכה מהקטן ממנו. מי זה? רבי ישמעאל כהן גדול. ולכן צריך האדם לבקש כמה שיותר ברכות, שיברכו אותו לשנה טובה תיכתב ותיחתם. שנה טובה תיכתב ותיחתם. כל הזמן שמסיימים את התפילת הערבית, לא יברך בבית הכנסת. יהיה מהר לצאת, אבל לא יפסיד את הברכות האלה. גם ביום שבת שיוצאים מבית הכנסת, אז יברכו איש את רעהו ויאמרו שבת שלום. שבת שלום. השבת שהיא תהיה לו שלום. לא יהיו לו מחלוקות, לא יהיו לו מריבות, ולכן גם בראש השנה יאריך עם רעיו ומכריו. וגם עכשיו אנחנו בחודש אלול, כבר מברכים איש את רעהו לשנה טובה תכתבו ותחתמו. כל אחד יאמר איש לרעהו. מה אתה יודע? הפלא יועץ הרי כותב שזה לא תלוי במברך מי הוא, מה הוא, בין כמה הוא. זה תלוי בעת רצון שיש בשמיים. אם יש בשמיים עת רצון ובירך אותך אחד, בכלל שהוא לא מבין כלום מהחיים שלו, אל תהיה ברכת אדיוט קלה בעיניך. שלא תהיה הברכה של האדיוט, הכוונה האיש הפשוט, קלה בעיניך. ולכן ירבו לברך איש את רעהו, לשנה טובה תכתבו ותחתמו. ימהר לבוא לביתו בשמחה ובטוב לבב, וירחק מאיתו יגון ואנחה, ויכנס בפנים מאירות וזוהרות, ולא ייתן פתחון פה לשום כעס ומריבה וקטטה בלילה הזאת. תיזהר מאוד, יצר הרע בליל ראש השנה מחפש כל מיני דרכים איך להביא את הקטטה, את הכעס, את המריבות לבית הזה. לא ירד עם אשתו ואישה לא תראי ותתקוטט עם בעלה, הם לא יכעסו על הילדים. יבליג, יחכה עד צאי ראש השנה, כי הימים האלו מסוגלים. וישב על מקום מכובד ונאה, לא יישב על כיסאות שבורות, כיסאות שיהיו כיסאות חזקות, לא יהיה כיסא שבור. זה סימן לכל השנה. אתה יושב על כיסא שבור, על שולחן שבור, על שולחן בלי מפה, על בית מלוכלך. למה? ראש השנה זה היום הספתח של השנה. פה פותחים את השנה החדשה, ואיך שפותחים אותה, כך היא תעבור כל השנה כולה.
פתחת אותה בברכות, כל השנה ברכות. פתחת אותה עם בית נקי ומסודר, יהיה לך תמיד בעזרת השם, בית נקי ומסודר. הפוסקים כתבו שידליקו את האורות בבית, לא ישבו בבית חשוך, לא יתקמצן על החשמל שלו, ידליק הכל, בסדר? ידליק חשמל שלו בבית, שיהיה בית מואר ויפה. למה? סימן טוב שנת אורה. אור! מה בן אדם רוצה שיהיה לו? בבית אור! אור! אור בבית. אז איך כל השנה, איך ישיג שכל השנה יהיה לו אור בבית? זה בזכות האור, אורות. ידליקו את האורות, משתבר שמולעד. יש לנו פסוקים שאנחנו נוהגים לומר אותם לפני הקידוש. היום זה מופיע בסידורים, אבל אנחנו נגיד אותם כדי שכל אחד יזכור פחות או יותר מה עליו לעשות שהוא מסיים תפילת ערבית ומגיע מבית הכנסת לביתו. יש 12 פעמים פסוקים ונוח מצא חן בעיני אדוני. 12 פעם. ונוח מצא חן בעיני אדוני, ונוח מצא חן בעיני אדוני, ונוח מצא חן בעיני אדוני. ככה יגיד 12 פעמים את הפסוק הזה. אחר כך 12 פעמים ויזרע יצחק בארץ ההיא. וימצא בשנה ימי השערים ויברכהו אדוני. ויזרע יצחק. זה פסוקים שהם מביאים ברכה לשנה החדשה. ואחר כך 10 פעמים, כי עמך מקור חיים, באורך נראה אור. ואחר כך 17 פעמים, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. ואחר כך 10 פעמים, ואמרתם כל לחי, ואתה שלום וביתך שלום וכל אשר לך שלום. אחרי שאומרים את הפסוקים, נוהגים לומר תפילות. אנא השם, תפתח לנו שערי אורה, שערי ברכה, שערי גילה. כל אלה הדברים, גם כן, יש להם מנהג טוב מאוד. מי כתב לנו את כל התפילות האלו? רבנו יוסף חיים, בעל הבן איש חיים. כדאי שכל אחד יבדוק בסידור שלו, שהם נמצאים כל התפילות האלו. כל התפילות האלו. אבל עכשיו זה תלוי בבני הבית. אם כולם רעבים, ועכשיו הוא יישב, יש פתח אליהו, הפסוקים, ועוד כל הבקשות, ובני ביתו רעבים, יש לו ילדים קטנים עכשיו, הם מתחילים לבכות, רוצים לאכול, הוא עכשיו יעשה את כל התיקונים האלו, בינתיים, הם רעבים, זה צריך זהירות גדולה מאוד. לשים לב שהוא לא יעמיס יותר מדי על בני ביתו, אחר כך הם יפעטו בהכל, אז יגיד את כל הפסוקים אחרי האוכל. מה המצב של בני הבית? אם בינתיים מתארגנים, מסדרים, בחינים, אתה תשב ישר ותתחיל את התפילות, תתחיל את הפסוקים, וזה טוב מאוד. אבל אם אין זמן לבני הבית לחכות, להמתין לכל אותם הפסוקים, אז הוא יתחיל תכף ומיד את הקידוש ויעשו את סעודת החג, ואחר כך יגיד את הפסוקים ואת כל התפילות. וראש השנה צריך להיות זהיר וזריז לברך בניו יותר מכל הימים. כל ערב שבת האבא והאימא מברכים את הילדים. בראש השנה יותר ישימו לב ולא ישכחו לברך את הילדים שלהם. האבא יברך ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה, ויאמר לו תיכתב ותיחתם בספר חיים טובים. ולבת יאמר ישמח אלוהים כשרה, כרבקה, כרחל וכלאה, תיכתבי ותחתמי בספר חיים טובים. כי השעה היא שעת רצון. השעה היא שעת רחמים. למה אדם יפה?
להפסיד את הסגולה הזו, לברך את הילדים שלו. ואפילו יש לו תינוק, תינוק יש לו בעגלה או בעריסה, ילך לתינוק ויברך גם אותו. יברך אותו. יאמר לו את הפסוקים האלו, יש בזה גם כן סגולה גדולה ועצומה. אשרי איש שזוכה לארח בביתו אורחים ביום הקדוש הזה. שכל מי שזוכה להכניס אורחים לביתו בראש השנה, כופלים פרנסתו, מכניע כף מאזניים שלו לזכות, ניצול ממיטה ומגזרות רעות, אם מביא אורחים לבית שלו בראש השנה, נוחל עולם הזה ועולם הבא, זוכה להיפקד בבנים זכרים, סגולה לבנים זכרים, הנה, להביא אורחים בראש השנה, זוכה לאריכות ימים, ומביא טובה לו ולכל העולם. מעלה גדולה מאוד לארח אורחים, בפרט עניים, בראש השנה. אבל אם אדם, הבית שלו קטן, לא יכול לארח אורחים, או שאשתו עכשיו, היא לא יכולה, קשה לה מאיזו סיבה כזו או אחרת, או הוא עצמו, אין לו כוחות, אין לו יכולות לארח אורחים אצלו בבית, ורוצה להרוויח את כל הברכות המצוינות האלו, מה יעשה? ייתן צדקה לפני ראש השנה לגבאי שאוסף כספים למטרת חלוקה לנזקקים. וכשהוא מחלק כסף לנזקקים, בשמיים מחשיבים לו כאילו הוא בירח אצלו בביתו. וגם המצווה ותפילה ותשובה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. אנחנו אוספים עכשיו כספים לקראת החלוקה שתהיה בעזרת השם בראש השנה למשפחות הנזקקות. אין סגולה יותר גדולה מזו, אין סגולה יותר טובה מזו. ותפילה ותשובה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. כל אחד ישתדל לעשות כמיטב יכולתו בעניין זה, וידע שמי שהקדוש ברוך הוא אוהב איזה אדם, כך אומר הזוהר הקדוש, שולח לו דורון. מה זה דורון? מה זו המתנה שהקדוש ברוך הוא שולח לך אם הוא אוהב אותך? עני, אורח עני, כדי שיזכה על ידו, כדי שיזכה על ידו. אם אין לך אורח עני, כמו שאמרנו, אז ייתן צדקה. ייתן צדקה, והכסף הזה ילך לאותם המשפחות הנזקקות, מעלתו גדולה. יש לו מליץ יושר, מחכה לו בבית המשפט, ביום הדין, להמליץ טוב עליו, לסנגר עליו, להגיד עליו דברים טובים, ותפילה, ותשובה, וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה. ולכן המצווה להכניס אורחים גדולה, אבל אם לא, מאיזו סיבה, כמו שאמרנו, ייתן את כספו למזקקים, ועליו תבוא ברכת טוב. מנהג יפה להדביל פרוסת לחם המוצי בסוכר. בראש השנה, אחרי שהדבלנו את הלחם במלח שלוש פעמים, אחרי המלח שלוש פעמים, להדביל את הלחם בסוכר. יש דרגים בדבש. המקובלים אומרים לא לאכול דבש בראש השנה. לא לאכול. גם את התפוח לא להדביל בדבש. ככה כתבו המקובלים. למה? כי הדבש צבעו נוטה לאדום. והצבע האדום זה מעורר את הדין. דין הוא אדום. החסד הוא לבן. ולכן המקובלים הקפידו לא
דבש בראש השנה. אז מקבילים את התפוח בסילן, יש סילן, זה דבש, דבש תמרי. יש אומרים, תשים דבש תמרי, לא צבע אדום. הדבש הוא לא, הסילן לא בצבע אדום. אבל הצבע האדום, אל תתעסק איתו בראש השנה. ויש, לוקח בתפוח. הדבר עכשיו, מה שמוכרים בחנו, מוכרים בסבא חומצה, לא בגלל. לא בסבא... את מי? הדבשים, מה שמוכרים בכלל, כמו... יש, אבל יש כל מיני צבעים לדבש. הדבש האמיתי, יש לו נטייה קצת לצבע אדום. אז הרב אומר, תראה, כיוון שהדבש הוא אדום, יש לו רמז לדין. ועכשיו אנחנו לא רוצים לעורר את הדין, רוצים רק חסד ורחמים, ולכן אין לעורר את הדין, אל תאכל דבש. גם דבש, גימטריה שינבב, והם אותיות שינבב של שופר, שינבב של שופר, והם י"ד פרקים, שתופסים את השופר בי"ד פרקים, אז עולים ביחד, שח דינים. אז אריזל אומר גם עוד עניין בגלל האותיות של הדבש. מי שאוכל דבש, יאכל. מי שמקפיד כדברי המקובלים, לא יאכל דבש. לא יאכל דבש בראש השנה. אז את הלחם מטבילים שלוש פעמים במלח, ואחר כך מנהג טוב ויפה להטביל אותו בסוכר. כל זה למה? לסימנה טובה. סימן טוב. הרי אוכלים דברים מתוקים בראש השנה. מה אוכלים בראש השנה? דברים מתוקים. לא אוכלים דברים חמוצים. ולכן, אדם שישים את הלחם בסוכר, זה ייתן לו שנה טובה, טובה ומתוקה. כמו הסוכר, כמו הסוכר, יהיה לו גם כן שנה טובה ומתוקה. אבל צריך מאוד להקפיד לא לוותר על המלח. יש כאלה שפה טועים טעות חמורה מאוד. מה הם עושים? הם מוותרים על המלח, מוותרים על המלח, הם לוקחים את הפציעה של החמוצים, והם מטבילים ישר בסוכר. או מטבילים ישר בדבש, ואיזו טעות. טעות חמורה מאוד. לפי המקובלים, בשום פנים ואופן. לא מוותרים על המלח לעולם ועד. תמיד לוקחים את הפת, כמו שמטבלים אותה שלוש פעמים במלח, בין ביום חול, בין ביום שבת, בין בחג, בין בראש השנה, שלוש פעמים במלח. ולאחר מכן מטבילים את הפת בסוכר. ואז יש לך את הסגולה והשתבח שמו לעד. זה בינתיים בשיעור הראשון, חלק א', בסגולות של ראש השנה. בעזרת השם יתברך, אנחנו עכשיו מתחילים את הסליחות בחצות הלילה כאן בארץ ישראל. יבורכו כל הצופים ברחבי העולם, שמשלחם וחייכם. יהיה לכולם שנה טובה, גמר חתימה טובה, נכתב כולנו בספר חיים טובים וארוכים, כל אחד משתדל לעשות לכבוד התורה, לכבוד לומדיה, לזכות את הרבים, להפיץ את השיעורים האלו, שידע כל אחד ואחד מה העבודה שלו בראש השנה, איך לנהל את השולחן של ראש השנה, את הפסוקים שלמדנו היום, כל הסגולות, להיזהר מהכעסים ומהקטטות, ולהיות תמיד בשמחה ביום הזה, כי זה משפיע על כל השנה כולה, ישועות וגזרות טובות, אמן כן יהי רצון. קריאת שמע.